לפני הכל, נדליק את המכשיר לווייני ונפעיל את מצב חיפוש התקנים. כדי לעשות זאת, ניכנס להגדרות, הגדרות בלוטות' ונלחץ על Pair Device. לאחר שהפעלנו את מצב חיפוש ההתקן במכשיר הלווייני, נורד את האפליקציה המתאימה, Garmin EarthMate. ישר במסך הכניסה נלחץ על Pair a Device ולא על יצירת משתמש. באפליקציה ניכנס למסך ההתקנים ונלחץ על Pair a Device. נבחר את המכשיר שבידינו ונלחץ על Connect. לאחר כמה שניות המכשיר יופיע על המסך, ולאחר הסנכרון נתחבר אל הטלפון. במסך ההתקנים נוכל לראות את מצב המכשיר וכך לדעת שהמכשירים חוברו. עכשיו אנחנו יכולים להשתמש באפליקציה להורדת מפות לניווט ולהתכתבות בהודעות עם אנשי הקשר שלנו דרך הטלפון.